ונראה איזה מורה, כוכב, משה ארגן לה בהפתעה. אנחנו מדברים על שי המבר. אני לא מדבר יותר מדי, פשוט רוצה לפתוח את השיעור הזה בהפתעה. משהו כיף, כן? אוקיי. כדאי תעמדי. תסתובב עם הפנים לדלת. מוכנה? נשארתי רק בין הצדדים, ספרים מסודרים בין החדרים. נשארתי רק מה קורה? מה את מפחדת? לא חשבתי שיקרה. תגיד, זה אמיתי, זה אמיתי. איך לך? אין לי מה להגיד. לי יש מה להגיד, הרבה יש לי מה להגיד לך. מה, עומדים? לא, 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 לא. אצלנו בכיתה יש אירוח מלא. כמה זמן הייתי בכיתה? ושמפה לא יציאו אותי. למה היית ילד רע? הייתי ילד... בעייתי. שובב. שמעתי כמה ביצועים שלך. שמעתי את בתוך. אני קשרים לכל. כשאני שרתי אותו אפילו, הרגשתי שהוא ממש... כזה יודע, לאנשים עם... לא אגיד קריירה, כי זה שנים של חוויות, שנים של חיים. וזה עבר מדהים. מאיפה המטענים האלה? זמר, כשהוא מתחבר לשיר, אז זה קורה. אפילו אם לא כל השיר אתה מתחבר אליו, ויש שורה בשיר שמאוד מתחברת אליך, אז אתה לוקח את זה לכל השיר. אלוהים, עד כמה? אתה מבין? בשיעור שלנו אני התלמיד. כן, לגמרי. ומה, הם מחפשים שירים? הבאתי שיר שלך, הראל. באמת? איזה? את ואת. וואו. האמת היא שפשוט חשבתי והבנתי שמה שאפשר לעשות, אם אתה משנה רק את הבתים לפני המילה ואת, אז אתה יכול להגיד, כשאמרת לי, כשהסברת לי, כשדיברת לי, ואת, אין מי את צוחקת. יכול להיות מעניין. היום שהתנפץ עליי. הרגשתי שאני פוגש זמרת שאני אשמע עליה שהיא תהיה גדולה. אולי אפילו מעכשיו כבר. כל ההתנהלות שלה והגישה שלה לדברים היא מאוד מקצועית ואומנותית. וזה מתוקה להלאה. מתרגשת. מאמי, קודם כל, אין לך מה להתרגש. לא, זה מוזר. בית, אני חושב שאת לא צריכה לפחד לשיר את השיר כמו שהוא. יש לפעמים שמשנים מין בטקסט, זה מיד מוציא את המאזין מריכוז. מה שכן, יש רגעים נורא יפים שאת נחה על מילה. ואת חצי מדברת אותה. תלכי מזה יותר. כן? אני חושבת שהכל זה רק אמצעי להעביר משהו. נכון. שהלב בעצם שם. וואו. מה זה? זה... איזה כיתה? זה קורה לי בכל שיעור איתה. העניין הוא שזה גם לא סיסמאות, היא באמת מתכוונת לזה. כן, כן, זה לא סתם. פשוט מרגישה ככה, גם שהיא שרה, היא שרה מהנשמה. אוקיי, אני חושב שזה השיר. אני גם חושבת. את מרגישה אותו? אני מתה על השיר הזה. בשנת 2006 יצא הסינגל הראשון מאלבום הבכורה של הראל סקאט, ואת. את השיר כתבה והלחינה מורתנו, קרן פלס. השיר זכה להצלחה גדולה וטיפס במהירות למקום הראשון במצעדי הפזמונים. באותה שנה רשם הזמר הראל סקאט ניצחון כפול, זמר השנה, והשיר את נבחר לשיר השנה. אם זה לא היה שיר שלי, הייתי אומר לך, תשמעי, תשירי את זה, בטוח עולה לך. שיהיה לך בהצלחה. בהצלחה, מותק שלי. ואת מתביישת.